אהלן חברים, תודה שחזרתם לעוד סרטון שלי. אני סרגי גנדמן, אמן בלונים מבבום, והיום אנחנו נלמד איך להכין פלמינגו מבלונים. בואו נתחיל. טוב, אז מה שאנחנו צריכים בשביל הפלמינגו הזה זה 2 לבבות 5 אינץ' ו4 בלונים בגודל של 160. יאללה, בואו נתחיל. אנחנו מתחילים מבלון לב 5 אינץ' שניפחנו אותו עד הסוף, הורדנו אוויר לגודל של כף יד. אנחנו עושים טיפה מסאז' לבלון, תופסים את הפייה למטה וצד אחד של הבלון ועושים בועה בצד השני. בצורה כזאת. שומעים את הבועה, עוברים ללב השני, בדיוק אותו דבר. ומחברים את שני הבועות. עכשיו אנחנו קושרים את שתי הפיות ביחד. אפילו פעמיים. עושים טיפה מסאז' כדי שהלב יוכל לקבל את הצורה העגולה שלו. וממשיכים. אנחנו לוקחים בלון לבן 160 שניפחנו אותו ממש טיפה בשביל בועה, ובלון 160 בצבע פוקסיה שניפחנו אותו 4 אצבעות בלון מונתוח בקצה, ומחברים אותם ביחד. אחרי שחיברנו אותם ביחד, מהבועה הלבנה אנחנו עושים ממנה פינץ', מסובבים אותה, וקושרים. עכשיו מהפוקסיה אנחנו עושים גם 2 פינצ'ים. בצורה כזאת. עכשיו אנחנו עושים בועה של 4 אצבעות, פינץ', ושוב בועה של 4 אצבעות. עכשיו אנחנו עוברים לבלון 160 שחור, מנופח כחצי. אנחנו עושים 2 פינצ'ים בקצה. שומעים את הבלון שלנו, דוחקים את האוויר עד הקצה שלו בצורה כזאת. אם יורד לכם קצת אוויר, לא נורא. אחרי שדחקתם את האוויר עד הסוף, אתם לוקחים בועה בגודל של כ5-6 אצבעות, וזה יהיה המקור של הפלמינגו שלכם. אתם מורידים טיפה אוויר, מרחים אותו טיפה, ונועלים. נשאיר את זה רגע בצד. אתם חוזרים לשני הפינצ'ים שעשיתם לפני זה, נועלים אותם, קושרים אותם, לא נכון?
ואת שני הפינצ'ים אתם מחברים לראש של הפלמינגו. בצורה כזאת. מיישם את הראש, ששני הפינצ'ים של הפונקציה בצדדים והלבן למעלה. לוקחים את הבלון השחור שלכם שעשיתי ממנו את המקור ומחברים לפינצ'ים. אחרי שנעלתם את המקור, אתם יכולים לחתוך את הבלון השחור, את השארית של הבלון השחור. אתם עוברים לבלון הלבן, תראו שהוא באמת, יש בו אוויר בפנים והוא טיפה ככה מנופח. מה שאתם עושים זה מעבירים אותו מהעין מאחורה ומוציאים אותו צד שני בצורה כזאת. לאחר מכן אתם יכולים לחתוך את הבלון. עכשיו מה שאתם עושים לראש, תנו כיפוף קל לצד אחד, כיפוף קל לצד שני, ועושים פינץ'. בצורה כזאת. את הפינץ' שעשיתם אתם מחברים לקשר של הלבבות. אחרי שחיברתם, אתם מעבירים את הבלון 160 לצד שעשיתם בו את שתי הבועות ונועלים. בצורה כזאת. טוב, עכשיו אתם עוברים לבלון 160 שחור נוסף, מנופח כ8 אצבעות בלון מנופח בקצה, ועושים שני פינצ'ים בהתחלה. פינץ' אחד, סליחה, פינץ' אחד, בועה של 3 אצבעות, שוב בועה של 3 אצבעות ונועלים. שים בועה בגודל של כ2.5 אצבעות, פינץ', ושוב בועה של 3 אצבעות, 3 אצבעות ונועלים.
לקחים טיפה את הבלון. 1, 2, 3. כפל. חוזרים לפלמינגו שלנו. שמים את הכפל שעשינו בשחור בין שני הלבבות. מעבירים את הבלון פוקסיה. ונועלים בפינץ' של הצוואר. בצורה כזאת. עכשיו, את השריט של הפוקסיה אנחנו שוב מעבירים בגב שלו ונועלים בשני הבוט מאחורה. מאחורה אפשר לעשות לו זנב. עכשיו אנחנו חוזרים לרגליים שלו, לבלון השחור, עושים אותו דבר, בועה של כ-12 אצבעות. 1, 2, 3. ומפוצצים את שריט הבלון. וקושרים. טבקתי. טוב, הנה הפלמינגו שלכם. חברים, אני מקווה שנהנתם, תעשו לייק לסרטון, תירשמו לערוץ ונתראה בפרקים הבאים. ביי ביי.